2:30 בלילה, אני חוזר חזרה למשרד, אני רואה אור במשרד, ואני פותח את הדלת, ואני רואה את קליין, ואני אומר לו, מה אתה עושה? איך לישון? הוא אומר לי, תקשיב, אני חייב לסיים את הדף היומי, אני בפיגור. כחיילים ומפקדים שלצידו, למדנו להעריץ אותו עוד בחיים שלו. הרבה פעמים רציתי להגיד לו, תשמור על עצמך. אבל הרגשתי שזה לא שייך. התביישתי להגיד לו. כי ידעתי שהוא יגיד לי, מה לשמור על עצמי? אני הולך לצבא, אני... הרבה פעמים הייתי אומרת לו, תשמור על אחרים, תשמורו אחד על השני. דברים כאלה. גם בפעם האחרונה שהוא יצא. החלטה של אלפית שנייה. הוא פשוט קופץ על הרימון, נפגע ממנו. מצליח ככה להציל את אלה שהיו לידו והרימו בדיוק את האלונקה. פתאום אני זוכר שמה ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמה ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים.